הנה. זה לא קורה הרבה. לא ידעתי שאני הולכת להיות על וידאו, אבל... את לא חייבת לי וידאו, אין בעיה. אוקיי. אני שמחה שעצרת, כי בשבוע שעבר לא עצרת, וכל ההתכתבויות של תודה... טוב, היה צינור שבוע שעבר. היו בוואטסאפ. ואני חושבת שבסוף טיול כזה, מסלול מדהים, עם נופים מרהיבים, עוצרי נשימה, באמת עם פריחה יפהפייה, כל הצבעים וזה... לא, זה יעבור אבל הפריחה, תשימי משחה וזה יעבור. ועם אנשים מדהימים, שזה בחיי... ונשים מדהימות. הג'יפאים הם כנראה אנשים שאוהבים את הטיולי ג'יפים ואת הטבע וזה להיות ככה בתוך... אתה באת עם הבית היום. כנראה אנשים ממש מיוחדים ואיתך כמובן, זה לא מובן מאליו נבוא. אני רוצה, אני מכירה תודה לך ואני שמחה על היום הזה ואני, באמת, הוא הרחיב את ליבי, פשוט ככה. השבוע הבא ממשיך. אוהבים אותך, איריס.